בוקר טוב לכולם. אה, קיץ, אני מקווה שהקיץ התחיל בטוב אצל כולכם. תודה שהצטרפתם אלינו לוובינר הרביעי והאחרון בסדרה שלנו של שימוש בכלי AI למשימות יומיומיות שחוזרות על עצמן כל סוף חודש, כל סוף רבעון ופשוט רפיטיביות. אז למי שלא מכיר, אז אני הילה, בעלים משותפים של חברת פס. אנחנו נותנים שירותי FP&A מגוון חברות במשק. כחלק מהשירותים שלנו אז אנחנו עושים ממש הקמה של תשתיות FP&A, החלפות חופשת לידה ופרויקטים שונים כמו תקציב ומודלים לגיוס ועוד רבים. לצידי לאורך כל הדרך היו המומחים של אברה, שאברה בעצם מתמחים בבניית אסטרטגיות ויישום פתרונות טכנולוגיים מתקדמים לעסקים, החל ממערכות הליבה, ERP, BI וכדומה, דרך תשתיות תוכנה ופיתוח של אפליקציות. אני רוצה רגע להתחיל מסקירה קצרה מה עשינו בשלושת הסשנים הקודמים. אז במפגש הראשון פגשנו מאברה את דוד גרינשטיין. במפגש הזה הצגנו ממש Welcome to Copilot, ודיברנו על השימוש שלו בתוך האקסל, הכי בייסיקס שיש, ממש איך פותחים לפי הסימון, מה ההבדל בין האופוס ל-GPT, ומתי להשתמש באוטו ומתי לא. ובעצם עשינו הדגמה של שימוש בקופיילוט בדוח כוח אדם והאנליזה של P&L. במפגש השני פגשנו את גיל דרמון, CTO של אברה, ודיברנו בעצם על הפיצ'ר, על ה-add-in בתוך האקסל וגם באימייל, של הפיצ'ר של Copilot for Finance, שממש היה ניתן להוריד אותו, ממש תיארנו איך הורדנו אותו לסרגל הכלים, ובעצם המשמעות של הפיצ'ר הזה הוא reconciliation. באותו מפגש הדגמנו פעם אחת reconciliation של בין עולם הרבניו, בין דאטה שהגיע לי מה-ERP לדאטה שהגיע לי מה-CRM, והצגנו גם מעולם ה-expenses, reconciliation בין תנועות של בנקים וחשבוניות של ספקים. במפגש השלישי התקדמנו צעד אחד קדימה, וחשפנו בעצם את עולם הבניית סוכנים. התחלנו מדוגמה מאוד מאוד בסיסית של איך אנחנו, שאין לנו כלכלנים, FP&A, CFOs, אנשי הפייננס, איך אנחנו יכולים לבנות את הסוכן הכי בייסיקס שיש, כמו להוציא דוח קבוע של הפרשי שער מתוך, נגיד, היה דוגמה, הייתה בנק ישראל, עשינו את זה באמצעות Copilot Studio Lite, ועשינו דברים קצת יותר מתקדמים עם ה-Cowork Frontier. לאורך כל הדרך הדגשנו את החשיבות של הבטחת מידע וכתיבת מדיניות של שימוש ב-AI בארגון. אל תקלו ראש בכך, קחו את זה מאוד ברצינות. אם לא עשיתם את זה עד היום, אם לא העליתם את הנושאים האלה עד היום לשולחן דיונים בחברה, תעשו זאת כבר היום. זה כל כך חשוב שתהיה לנו מדיניות כתובה, וממש לבדוק מכל הכיוונים את עניין הבטחת המידע. היום אנחנו כאן, זה בעצם מה שעשינו, והיום אנחנו בסשן הרביעי והאחרון, Smarter Dashboard Cleaner Data with Copilot and Fabric, ואני רוצה בעצם להציג את טל כהן. טל הוא BI and Fabric Team Leader באברה, ואנחנו היום הולכים לדבר על הנושאים הבאים. אנחנו נדבר על הצלבת נתונים בפשטות, על סיור מוחות עם Copilot ובניית Dashboard HTML כבסיס לדיון, ובניית One Data Source, או במילים ה-Buzzwords של היום, הוא בעצם One Lake. איך אנחנו משתמשים ב-One Source of Truth, אבל מה שנקרא על אמת. אין כזה One Source of Truth ל-FP&A, One Source of Truth ל-R&D, ממש One Source of Truth ארגוני, ומשתמשים בו לצורך אנליזה מתקדמת בעולמות הפיננסיים שלנו. אז בואו נתחיל. אני בטוחה שבעצם חלקכם הזדהו עם הסיפור הבא שיש לי לספר לכם, אבל אני לוקחת אתכם אצלי עשור אחורה. סגירת רבעון,
עובדים שעות לא שעות, וסוף סוף יש לנו מספרים, הכנו את המצגת לבורד, ולכאורה אפשר לנשום לרווחה, אבל אני אף פעם לא נשמתי לרווחה, עד שלא הייתי בודקת כל ספרה וספרה בתוך המצגת שלי. כדי שלא יהיה מצב שבפרמטר אחד מופיע לי revenue 30.1 ובשקף אחר מופיע לי revenue 30.2 או בטעות 1.5. חס וחלילה, הכל צריך להיות מה שנקרא מושלם, שלא יתפסו אותנו בקטנות. אז אני זוכרת שתמיד הייתי סוגרת את החדר ישיבות הגדול עם השולחן הענק, מדפיסה את כל המצגת בורד ה-30 פלוס עמודים, וממש שמה את כל השקפים על השולחן, ומתחילה לעבור פרמטר פרמטר. revenue, עוברת כל שקף לראות שזה בדיוק אותו מספר. ואז עוברת לקוגס, ועוברת כל השקפים, ולראות שבכל השקפים יש אותו מספר, וכן הלאה וכן הלאה, היה לוקח לי בין שעה לשעתיים. ואני כן רוצה לחלוק איתכם איך שעה ושעתיים של עבודה, התקפצו לנו רגע, אני לא מגזימה, ל5 דקות עבודה. אז לצורך הדוגמה, יצרתי פה ביחד עם קופיילוט מצגת דמה כמובן של לבורד, של סוף רבעון של Q2 25, מה שאומר שבאותה מצגת יש לנו גם נתונים של year to date. ככה בסקירה מאוד מאוד מלמעלה, אז יש לי את ה-Key Matrix, יש לי P&L, יש פה איזושהי אנליזה של revenue, יש פה קצת על תזרים מזומנים, כמובן שמצגות בורד לרוב הן הרבה יותר גדולות ומקיפות, אבל לצורך הדוגמה, 11 שקפים האלה יספיקו לנו בשביל להמחיש איך אנחנו עובדים. אז פה יש לנו שני דרכים לעבודה. הדרך הראשונה שלי היא בעצם לכתוב בשפה הכי בסיסית היומיומית שלי לקופיילוט. אני צריכה עזרה בהצלבת נתונים מספריים במצגת, כך שתאשר לי שכל המספרים תקינים עבור כל פרמטר, ואם יש אי התאמה באחד הפרמטרים אז להציף את הפערים, מאיזה שקף זה מגיע, ויש לשים לב כי יש גם נתונים רבעוניים וגם נתונים מצטברים. אז לקחתי בעצם את המשפט הזה, פתחתי את הקופיילוט, הסימון הקטן הזה פה בצד, והעתקתי פה ונתתי לו לחשוב. הוא לקח 5 דקות והוא בעצם הוציא לי את הסקירה הבאה. סיימתי להצליב את כל ה-11 שקפים והנה מה שמצאתי. אז הפערים שמצאתי שבעצם באבידה אחת מופיע לי 18.8, אם אני באה ומחפש אותה, 18.8, ובשקף אחר יש לי 18.9. בואו נחפש את ה-18.9, רגע, אבידה, 18.9. הוא מצא לי את הפער הראשון, שכביכול עכשיו אני צריכה ללכת ולתקן. אם אני מסתכלת בעצם על ההמשך, אז הוא בא ואומר שיש לי גם, כמובן שהמספר שלי שגוי, אז הנגזרת של זה שגם האחוז הוא שגוי, 41.9, לא מסתדר עם האחוז בשקף אחר, וזה משתרשר הלאה, ובעצם קיבלתי פה ליסט של פרמטרים, פעם אחת ברמה הרבעונית שלא נסגר לי, ופעם אחת ברמה המצטברת שלא נסגר לי. הנה אם אני רואה פה למשל EBITDA 37.2 ובדוגמה פה 37.1. אז מאוד מאוד בקלות, בלי לעבור שקף, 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 שקף ולעשות הצלבות, אני עולה על הפערים ויכולה לגשת למצגת, לתקן, להריץ את אותו פרומפט שוב עד שאני מקבלת את התשובה הבאה, פרמטרים שנבדקו ואומתו כתקינים, ואין לי בעצם פערים שנמצאו. זו בעצם האופציה הקלה, ממש לכתוב בשפת מקור. האופציה השנייה שאנחנו יכולים לעשות את זה, שאני איתכם חושבת בכל רם למה צריך אותה, אבל יש אנשים שמעדיפים לעבוד בשיטה הזו, היא בעצם לייצר לנו איזשהו פרומפט קבוע, איזשהו סקיל, שאיתו אני שומרת את זה בספריית הסקילים שלי, ופשוט מעתיקה אותו למצגת כל פעם מחדש. אז לקחתי את מה שרשמתי מעלה, ורק רשמתי שאני צריכה עזרה בבניית פרומפט לקופיילוט.
נכנסתי בעצם לעולם, לא, סליחה, זה לא זה. פתחתי את הצ'אט שלי עם קופיילוט, רשתקתי לו את זה שאני צריכה עזרה בבניית פרומפט, והוא בנה לי פרומפט שהוא מבחינתי סקיל לכל דבר ואני יכולה להשתמש בו, והוא פשוט לא השפה פשוטה, הוא קצת יותר מורכב. הוא אומר פלקה מבקר נתונים פיננסיים ומצגות הנהלה. בדוק את כל השקפים ואת כל ההצלבות נתונים. המטרה שלך היא לאשר. שים לב שזה יכול להיות, והוא ממש מראה פה את כל האפשרויות של הצטלבויות של מידע. ממש יצר פה כללים של איך לבדוק ומה לבדוק, והתוצאה של הדבר הזה לא מאוד שונה ממה שקיבלנו פה, היא כאן. נתונים שאומתו, אתם רואים זה פשוט נראה טיפה אחרת, וסיכום של מנהלים. גם פה יש לי סיכום של כל הפערים שנמצאו, שקפים שדרושים לתיקון, לא העתקתי לפה, אבל גם את כל השקפים שנמצאו לנו תקינים. אז הנה לכם איך שעה או שעתיים של עבודה של הצלבת נתונים מסתכמת ב5, אולי רבע שעה עבודה עם התיקונים. וכל זה בעצם בשימוש בקופיילוט. אני רוצה לעבור לדוגמה הבאה. From email to HTML dashboard. אז אני לא יודעת אם יצא לכולכם או לחלקכם אולי להתקל בסיטואציה הבאה. ה-CFO נמצא באיזו ישיבה, ופתאום מתחילים לדון רגע, אבל יש שינויים ככה וככה, בואו נעשה על זה רגע אנליזה, ואתם מקבלים איזה וואטסאפ מסכן או איזה אימייל, חבר'ה, אני צריך עכשיו אנליזה, דחופה ומהירה, ואתם אומרים אוי ואבוי, זה ימים של עבודה, מאיפה אני מתחיל? אז לצורך הדוגמה פה אני רוצה לקחת אתכם לחברה שהיא מוכרת גם סופטוור וגם הארדוור. היא מייצרת בישראל, מוכרת בארצות הברית. עם כניסתו של טראמפ, הוא החליט שמי שלא מייצר בארצות הברית, מייצר מחוץ לה, צריך לשלם את המס בכניסה של הסחורה לארצות הברית. אז לצורך ההמחשה של איך אני משתמשת בקופיילוט כסיור מוחות, לחשוב איתי איך אני בכלל ניגשת למשימות, אז אני לוקחת אתכם לאיזשהו אימייל, הנה מתחיל ויש לי פה השתרשרות, בעקבות המדיניות המכסים החדשה בארצות הברית, ככה וככה וככה, אנחנו צריכים לבחון אופציה אחת, המשך ייצור בישראל ולשלם את המיסים, את המכסים, או להקים קו ייצור בארצות הברית, או אפילו רק משהו חלקי, לא כל 100% מהבום. מה צריך שנכין? נקודת איזון, השוואות, תזרים מזומנים, הערכות סיכונים. אז יש לי פה השתרשרות, קצת שאלנו שאלות, מה אחוז המיסוי, האם פטור מלא, מה קורה לבדוק אם עושים פטור חלקי וכדומה, ובעצם אני משתמשת בשרשור הזה. כשאני הייתי מקבלת בעבר משימות ככה במייל או בוואטסאפ, אני הייתי אומרת לעצמי, אוקיי, מאיפה מתחילים? מה הייתי רוצה ואיך הייתי רוצה שתוצאה הסופית שלי בכלל תיראה, כדי שנוכל לייצר איזשהו בסיס לדיון. מה שעשיתי פה, בימינו אנו שזה נורא פשוט, שוב פתחתי את הצ'אט שלי עם קופיילוט, ורשמתי לו מצא לי מייל, שאת הנושא שלו ממש העתקתי, והנה אנחנו רואים, הוא מצא לי את המייל. גם אפילו מספר לי מה הוא מצא מה בתוך המייל ומה המייל כולל, והנה המייל כאן. ואז אני בשפה הכי בסיסית שיש, רושמת לו צור לי דשבורד HTML על בסיס המייל, הוא צריך להיות אינטראקטיבי. אני פעם אחת הרצתי את זה בלי המילה באנגלית, ואז הוא הביא לי דשבורד בעברית, ואחר כך הוספתי את המילה באנגלית, וקיבלתי דשבורד באנגלית, ולא הוספתי לו שום מידע, לא הכנסתי מידע של העלויות, לא הכנסתי שום מידע, אתם ראיתם במייל הזה, לא היה מצוין חוץ מהאחוז של המכסים, לא היה מצוין שום דבר אחר. מה שכן קיבלתי, זה את הדשבורד הזה. בדשבורד הזה הוא בעצם
הקו-פיילוט פירק לי את כל מה שהיה כתוב, מצא מה הפרמטרים שיכולים להיות דינמיים ולהשפיע לי על בסיס הדיון וקבלת ההחלטות, וממש פירק לי אותם. בום פר יוניט, כמה עולה לי היוניט אקונומיקס שלי, כמה, ושוב כמובן הוא המציא לבד פה את כל המספרים, כי לא נתתי לו שום מידע של מספר ונתונים. ממש רק אני רוצה לעשות איתו סיור מוחות, במקום שאני אשב עם עצמי עכשיו ויחשוב מה הפרמטרים הדינמיים שמשפיעים לי על הדיון, שאחר כך שכשאני אעשה עבודה ואני אבוא ל-CFO והוא יגיד לי רגע אבל בואי נשנה את הכמות הזאת והזאת להיות ככה וככה, או את המספר ההוא לככה וככה, והתשתית שלי לא מוכנה לדבר הזה, אני אומרת לו אני עכשיו צריכה עוד כמה שעות עבודה בשביל להפוך את הפרמטר הזה לדינמי. אז בעצם במה שאני רואה כאן עכשיו, אני עושה סיור מוחות וממש קיבלתי מה הפרמטרים שהקו-פיילוט ממליץ לי להפוך להיות דינמיים. שכשאחר כך אנחנו ניקח את הדבר הזה, נחזור איתו לאקסל ובאמצעות קו-פיילוט נבנה את המודל, אז זה יהיה ממש קל ופשוט, ואני יכולה גם להציג את זה בעצם ל-CFO ולהגיד לו אוקיי, איך המבנה הזה, שוב לא המספרים, איך המבנה הזה כבסיס לדיון, שככה בעצם אני אשקף לך את התוצאה של האנליזה שרצית. אז הנה לכם דוגמה פעם אחת כשהוספתי את המילה להציג לי באנגלית מה הוא נתן לי, מה ההצעה שלו לדיון, יש לי פה את הריסקים, יש לי פה איזשהו cost breakdown, יש לי פה עוד sensitivity check, יש לי פה את הפרמטרים שהוא הציע לי להפוך להיות דינמיים. כשהרצתי את זה בלי להוסיף באנגלית אז הוא כמובן נתן לי את זה בעברית, וגם פה אנחנו בעצם רוצים לבחון מעבר לארצות הברית, יש לי פה איזשהו סיכום של בעצם תמונה של החלטה, וגם פה אתם רואים מה הנחות היסוד. גם פה הוא בעצם נתן לי את הפרמטרים שיכולים להשפיע לי, שאם עלות לבום היא לא 1,000, היא כבר 3,800, אז מה קורה לי גם לתזרים, גם לעלות ליחידה, איך זה משפיע לי בעצם בין שלושת התרחישים, ממשיכים ייצור מלא בישראל, מעבירים ייצור מלא לארצות הברית, או איזשהו משהו חלקי נשאר בארצות הברית, חלק מיוצר בארצות הברית, חלק מיוצר בישראל, ובעצם איזושהי רגישות. כמו שאנחנו רואים, הוא אפילו מיוזמתו יצר תרחיש בסיסי, תרחיש אופטימי ותרחיש שמרני. אותו דבר גם באנגלית, base, conservative, optimistic. אני יכולה להגיד לכם שהרצתי את אותה בקשה גם בקלוד, והוא נתן לי את אותו דבר בדיוק בנראות טיפה שונה. גם פה בעצם הוא נתן לי את ה-average unit, את ה-unit economics, את הכמויות, פרמטרים לשחק איתם, ובעצם נתונים שבעצם אני יכולה לבוא איתם אל ה-CFO ולהגיד, אלה הפרמטרים שאני רואה כיכולים להשפיע על האנליזה שלי. אני יכולה להציג ככה גם את התוצאה הסופית, או הוא יבוא ונתחיל דיון, לא הייתי מציג את הפרמטר הזה ככה, הייתי את התזרים מזומנים מציג אחרת, את ה-break even sensitivity הייתי מציג בצורה אחרת, אבל מה שאני אומרת, יש לי כלי שעשיתי איתו סיור מוחות, העברתי איתו הגעתי לדיון שלי עם ה-CFO, ובעצם יצרתי בסיס עבודה שיש על מה לדבר עליו, לפני שבעצם יצאתי לעבודה עצמה. במקום ללכת הלוך חזור, חסכתי לעצמי את הפינג פונג הזה, יצרתי גם רושם ממש חיובי של גם הבאתי משהו בנראות וואו, אפילו שהמספרים פה הם סתם מפוברקים על ידי הקו-פיילוט, אבל בעצם הגעתי עם בסיס לעבודה ברמה שפעם לא היינו מגיעים איתה. אז איך עשיתי את זה? הראיתי לכם יחד עם הצ'אט, לא הייתי צריכה להעתיק את המייל, רק רשמתי לו תמצא את המייל, הוא מיד ניגש לי אל המייל, מראה לי
בעצם מביא לי את המייל, ובשפה הכי בסיסית, בלי לכתוב פרומפטים מסובכים, בלי לכתוב כלום, בשפת היומיום שלנו, צור לי דשבורד. זה הכל, לא צריך לעשות שום דבר מסובך מעבר לזה. זהו, זה ככה קצת, מה רשום פה? יכול להציג שוב את הפרומפט לדירקטוריון, בוודאי, בואו אני אעשה את זה עכשיו. ממש השפה הפשוטה, אני צריכה עזרה בהצלבת נתונים מספריים, ואם במצגת כך שתאשר לי שהכל מספרים תקינים עבור כל פרמטר, ואם יש אי התאמה באחד הפרמטרים אז להציף את הפערים ומאיזה שקף זה מגיע. אז זה מה שכתבתי ממש בתוך השפה הפשוטה שלי כאן למעלה בצ'אט שלי כאן בתוך הקופיילוט בתוך הפאורפוינט, והוא בעצם הביא לי. אם אני רוצה לבנות את הסקיל, ממש לבנות סקיל שאני אקבל את הפירוט במבנה קצת יותר רחב, ראיתם פה הוא השתמש לי בעברית, שם הוא השתמש לי באנגלית, אז לקחתי את אותו מלל שרשמתי, הראיתי לכם לפני רגע, ופשוט הוספתי לו את ההתחלה, אני צריכה עזרה בבניית פרומפט לקופיילוט שיעשה, ומפה הצלבת נתונים זה בדיוק אותו דבר. ובעצם מי שרוצה לקבל עכשיו את הפרומפט הזה להדבקה, אתם יכולים לכתוב לי אחר כך במייל, ואני ממש אעתיק לכם אותו, ואתם יכולים להשתמש בו אצלכם. זהו, זה ככה סיקור על עוד יכולות שיש לנו בקופיילוט בעולם שלנו אנשי הכספים. ועכשיו אני רוצה בעצם להעביר לך טל את השרביט שתציג לנו את ה-One Lake, את כל החשיבה של ה-One Source of Truth שאנחנו תמיד אנשי פייננס מדברים עליה בלי סוף, One Source of Truth בכל מיני חיתוכים, שלא יהיה מצב שאני שולף דאטה א' ופתאום ה-CFO או מישהו פונקציה אחרת, ה-CRO, שולף נתונים ואז אומר אבל אני רואה revenue אחר או בוקינג אחר, ובאמת One Source of Truth, אחד לארגון. במה שלך. היי, בוקר טוב, תודה רבה. אז שנייה אחת אני רק אעלה את המצגת שלי. נעלמתם לי. זהו. אוקיי, אז כך, נעים מאוד. יגיב. טוב, נעים מאוד, אני טל, אני ראש צוות של BI ודאטה אצלנו באברה. במקור שלי אני רואה חשבון, במקור שלי אני למדתי חשבונאות, עשיתי את כל המסלול בצורה טיפה שונה, עברתי במחלקות דווקא של מערכות מידע ותהליכים עסקיים, והתגלגלתי בצורה שהתגלגלתי והגעתי לתפקיד שלי לעולמות של דאטה ו-BI. אני רוצה לדבר איתכם היום על פלטפורמת דאטה ועל הקונספט הזה של מה שנקרא Single Source of Truth, ואיך אני מנהל את הנתונים שלי על מנת שאני אוכל להפיק מהם בעצם את המקסימום. אז נדבר בהתחלה קצת על הרעיון, לאחר מכן נדבר על פתרון פלטפורמה בשם פאבריק, שהיא פלטפורמת הדאטה של מייקרוסופט, ולסיום ככה איך הדבר הזה פוגש באמת את היוזרים שלנו, אתכם ביום יום שלנו, מעבר לפתרון אולי הגנרי של BI, שאני מניח שרובכם מכירים, שמעתם, השתמשתם ויישמתם. אז אני רוצה דווקא להתחיל עם הסוף, אני רוצה להתחיל ככה להתקשר למה שהילה אמרה ולחבר את זה לעולם הזה של AI. למה אני בכלל מדבר על זה? למה אנחנו היום עדיין מדברים על BI ועל דאטה ועל warehouse ו-lakehouse וכל הסיפור הזה? אז בסוף כדי שפתרונות ה-AI שלנו יעבדו כמו שצריך, אנחנו רואים שה-AI, המנוע, הקופיילוט, הקלוד, הוא ה-25% למעלה. זאת אומרת, הוא באמת השמנת שיושבת והיא יודעת לנתח את הנתונים, ויודעת לתת את התוצאות בצורה טובה ונכונה,
ולהציג אותה בצורה נחמדה וקלה, אבל ה-75% למטה זה באמת הדאטה. זאת אומרת, כל עוד אין לנו נתונים מאורגנים, מאונדקסים, שמדברים את השפה העסקית שלנו, שמדברים את התהליך העסקי שלנו, הסיכוי שה-AI ייתן לנו תוצאות טובות בסיטואציה רובסטית וסקלבילית, יורדות משמעותית. אוקיי? אני לא מדבר על קובץ אקסל בסיסי, אבל בהמשך אנחנו נראה דוגמאות קצת יותר גדולות וקצת יותר משמעותיות, שמאפשרות לנו ממש להתכתב עם הנתונים שלנו ולהכין את המצגות שלנו ולהוציא את התובנות שלנו באמצעות צ'אט, ובשביל זה אנחנו צריכים נתונים מסודרים, מונדקסים ואחידים. אני רוצה דווקא להתחיל מאיזשהו use case, ממשהו שהצוות שלי אני והצוות שלי נתקלנו בו. revenue recognition, אנחנו מדברים על חברה תעשייתית שמייצרת את אחד מהרכיבים של כיפת ברזל. יש מהנדסים, יש חשבוניות, בסוף המטרה, בסוף הרבעון, החשב צריך לבוא ולעשות את האחוז השלמה, איך הוא מכיר בהכנסה. יש לו שתי חברות בנות, אחת עובדת עם ביזנס סנטרל, ERP ראשון, השנייה עובדת עם פריוריטי, יש נתונים גם בסיילספורס, והשעות והשעות המהנדסים שעובדים בכל פרויקט ופרויקט מגיעות מאיזושהי מערכת דיווח. אז איך אני עושה היום בעולם הסטנדרטי שלנו, איך אנחנו עושים את ההכרה בהכנסה? אנחנו שולפים מכל אחת מהערכות שלנו את החשבוניות, את הנתונים את חשבוניות הספקים, חשבוניות שהוצאנו, close one מתוך ה-CRM, דיווחי שעות מתוך המערכת דיווח שעות שלנו, סוגרים את הדלת בחדר ישיבות, עובדים קשה מאוד, המון שעות, ובסוף בשעה טובה הגענו לקובץ אקסל שעבר כמה וכמה וריאציות, הגענו לגרסה 13 כבר, עבדנו והרקנו עליו לא מאדם. אנחנו מקבלים בסוף איזשהו קובץ קצת שברירי שיש עליו המון עבודה ידנית, כנראה שלכל אחד מאיתנו יהיה במחשב ובלפטופ האישי שלו גרסה קודמת, והכנו את הגרסאות ועבדנו על זה לא מעט. אני רוצה להציע פתרון טיפה אחר. היום אנחנו הולכים גם בעולם של ה-AI, אבל זה משהו שהיה קיים גם לפני, בנייה של פלטפורמה דאטה. אז אני עושה שנייה איזושהי סקירה קצרה על מה זה פלטפורמה דאטה. אז החלק הראשון הוא המקורות נתונים שלנו, שזה יכול להיות ה-ERP, ה-CRM שלנו, גם קבצי אקסל ידניים. הם כל אלה נכנסים באמצעות משהו שנקרא Data Pipeline או ETL לפלטפורמה שנקראת Data Warehouse. Warehouse, Lakehouse, לצורך הדיון שלנו כרגע זה יהיה אותו דבר. בסוף מה שמשמעותי לי פה זה שיש לנו מקום אחד, דאטאבייס, לייקהאוס וכולי, שמנהל את הלוגיקה העסקית שלנו, ובו בעצם כתובה הלוגיקה, בו בעצם נמצאים הנתונים האחידים והמסונכרנים, ואנחנו לא מנהלים קובץ הכנסות בייצוא שעשינו ייצוא ידני מתוך ה-CRM, אלא מתוך ה-ERP, אלא אנחנו נכנסים באמת לדאטה warehouse שלנו, ויש לנו טבלה של חשבוניות, וזה המקום האחיד שלנו, כי אם יש לנו כמה וכמה חברות בנות, אז כל החברות הבנות בעצם יזרימו את הנתונים שלהם לתוך הדאטה warehouse. והחלק השלישי הוא הכלי של הקונסמפשן, של איך אני צורך את הנתונים שלי. אז אנחנו בעולם הקצת יותר מסורתי, ומה שהיה נהוג בעבר זה באמת ה-BI והדשבורדים. היום אנחנו כבר הולכים לפתרונות AI, אנחנו נדבר על זה ונראה כמה דוגמאות בהמשך, איך אנחנו באמת לוקחים את הנתונים שלנו והופכים את זה לתובנות. אז זה קצת על היתרונות. היתרונות כמובן זה שיש לנו גרסה אחת של הכל, אנחנו לא עובדים בקבצי אקסל ידניים ומנהלים את ה-revenue recognition עד גרסה 13. בגלל שהתהליך הוא רובסטי והוא עובד בסקייל משמעותי והוא לא תלוי בעבודה ידנית, אז הנתונים יותר קונסיסטנטיים וקל יותר לפתוח בהם. הוא מאפשר לנו דיווח Self-Service Analytics ו-Reporting, נראה את זה בהמשך. על זה גם דיברנו שהוא סקלבילי יותר ועוזר לנו והוא מהיר יותר. אז אחת הדרכים ליישם את הקונספט הזה זה באמצעות פלטפורמת הדאטה של מייקרוסופט בשם פאבריק. ממה היא מורכבת ואיך היא בנויה? אז במקור בעצם יש לנו את הפלטפורמה, את מה שנקרא One Lake שלנו. ה-One Lake שלנו אפשר לחשוב על זה כמו OneDrive או Google Drive לכל הנתונים שלכם. הוא שומר בעצם את הכל. ואני יכול לתחקר את הנתונים באמצעות מגוון מאוד מאוד גדול של כלים. אנחנו נראה את הכלים היותר רלוונטיים אלינו
בהמשך, אבל לדוגמה אני יכול לתשאל את הנתונים באמצעות קוד, באמצעות פייתון, באמצעות SQL, באמצעות אקסל, לבנות דשבורדים בפאוור BI, לייצר התראות באמצעות הכלי שעלה עכשיו, דאטה אקטיבייטור. הכל באמת מנוהל במקום אחד. אני יכול גם קבצים רלציוניים, לדוגמה נתונים רלציוניים, דוגמה אקסל, ואני יכול גם נתונים לא רלציוניים, אני יכול להעביר לשם מיילים ו-PDFים ודברים כאלה ולהוציא מזה את התובנות שלי באמצעות מנועי AI כמובן. אז קצת טיפה, אני לא רוצה להיכנס יותר מדי לעומק הטכני. אני כן רוצה להראות כמה יתרונות שיש לנו של הדבר הזה. אחד הדברים המשמעותיים בארכיטקטורה הזאת של ה-One Lake, שיש לנו בעצם הפרדה בין ה-Storage לבין ה-Compute. זאת אומרת, אני שומר את הנתונים בפורמט אחד, נקרא דלטה פרקט, אבל לתשאל את הנתונים אני יכול בכמה וכמה אופציות. זאת אומרת, אם יש לי איזשהו אנליסט שאוהב מאוד לעבוד בספארק ובפייתון, אז הוא יוכל לנתח את הנתונים שלו באמצעות פייתון, בספארק, במנועי ספארק. ואם יש לי איש כספים שאוהב לנתח את הנתונים שלי והוא יודע SQL והוא תותח אקסל, והוא קל לו מאוד לעשות את הקפיצה הזאת מה-Excel ל-SQL, אז הוא יוכל לנתח את אותם הנתונים באותו ה-One Lake באמצעות SQL, ויש לנו גם KQL שזה מיועד קצת לנתוני סטרימינג וסנסורים שמוזרמים, ואם אני אוהב מאוד את פאוור BI אז אני יכול לעשות לי מטריקות עסקיות של דרג אנד דרופ באמצעות על בסיס פאוור BI, ועדיין הנתונים נשמרים באותו המקום, באותו One Lake. אני לא מייצר משהו שאנחנו קוראים לו סיילואים של נתונים של רפליקציות, אלא אני תמיד עובד באותו המקום. בוא נראה שנייה דוגמה. ועוד הערה, כל ה-One Lake בעצם עטוף תחת משהו שנקרא One Security, זאת אומרת שכל ניהול ההרשאות, RLS, מי יכול לראות מה, RLS זה Role Level Security, זה אומר מי יכול לראות מה ברמת השורה, גם זה הכל מנוהל במקום אחד. בואו נראה שנייה דוגמה, אני אריץ טיפה את הוידאו קדימה לחלק היותר רלוונטי. בגדול מה שאנחנו הולכים לראות זה קצת תהליך ETL ואיך אנשים עובדים עם נתונים בתוך פאבריק, וכמה זה נוח גם לאנשים שהם לא אנשי קוד במהות שלהם. In this demo, זאת ככה נראית הסביבה למעשה. on the Power BI Apps data science. We see the suggested items change to experiments and models, whilst the recommended materials focus on getting started with ML models. Since I'm a data warehousing professional, I'm going to navigate to the Synapse Data Warehouse experience. And let's get started by creating a new warehouse. אז כרגע אנחנו יוצרים באמת את ה-warehouse, את ה-single source of truth שלנו. שימו לב, זה נוצר בקלות, זאת אומרת, אני גם לא מנהל פה תשתיות, אני לא מנהל פה שום דבר, הכל בווב, הכל מאוד מאוד נוח. כרגע אני מייצר את ה-ETL, חלק של הפייפליין, שבאמצעותו אני אזרים את הנתונים, ואני עכשיו מתחבר לדאטאבייס. זה יכול להיות ה-ERP, זה יכול להיות ה-NetSuite, Priority, CRM, כל דבר. Specify column mappings, and that's it. I can now start copying my data. Navigating back to the warehouse, I can see my tables have been automatically created for me. I can explore my data by filtering it directly in the table view or writing my own SQL queries. Fabric experiences cater to both pro developers and low-code users. In the warehouse case, this means that users can leverage a visual query editor for creating their queries. עכשיו אני יכול לתשאל את הנתונים גם ב-SQL, וזה פלטפורמה שהיא low-code, ממש drag and drop, joining, את כל החישובים אני יכול לעשות באמת בפורמט שהוא low-code. ואלה הטבלות שהעליתי. מפה אני יוצא בעצם בקליק לדוחות, BI, דשבורדים, כל העולם הזה. I can also use this experience to add new measures that I need for my BI model. And because these experiences are all integrated, we take care of performance tuning and keeping all the data in sync. Now with one click, I can טל, מה שאנחנו רואים זה הקשרים, בניית הקשרים מכל מיני דאטאות שאנחנו מאחדים לדאטה אחד, מחברים בעצם את הקשרים כדי שנוכל להביא מידע משותף, נכון? זאת בעצם נכון, נכון. זאת אומרת, אני אריץ טיפה אחורה. בעצם פה מה שאנחנו רואים זה בעצם כל הנתונים, במקרה הזה אנחנו רואים פה נתונים של לקוחות,
ה-fact sales באמצע, זה המחירות, זה החשבוניות, זה ההזמנות, ואני בעצם הרעיון הוא שבמתודולוגיה שלנו אנחנו מנהלים את הנתונים במודל, זאת אומרת בשביל שהדבר הזה יהיה רובסטי, אני והצוות שלי בעצם בונים בין היתר את המודל הזה שאנחנו רואים, וכל דבר מנוהל בין היתר בטבלה. עכשיו, אנחנו כבר לא בעולם הישן שזה מאוד מאוד גדול ומאוד מאוד כבד, הפתרון פה זז הרבה יותר מהיר, קל מאוד לפתח את זה, יש כמובן טיפה מהצד שלי, מהצד הטכני, יש מנועי AI שמובנים בזה ובונים את זה ובונים את זה גם לבד, אבל בעצם אני מנהל פה את כל הקשרים. אוקיי? מפה אני בעצם יוצא לפאור בי איי ואנחנו יכולים לראות ככה בקליק שיצרתי לי את הדשבורד. זה כמובן משותף, אוקיי? הרבה יוזרים נכנסים לזה, זה לא משהו שפיתחתי לי ולעצמי, אלא כל הצוות שלי וכל הצוות פייננס יכולים להיכנס לזה, אוקיי? ופה זה מסתיים. אז זה באמת ראינו שבדוגמה שלנו אנחנו ראינו בעצם את החיבור של ה-warehouse באמצעות SQL וראינו איך אנחנו מתחקרים. בדוגמה שלנו דווקא ראינו נתונים פיננסיים ונתוני לקוחות שבעצם עברנו את המסלול הזה. אוקיי? עברנו בעצם את המסלול הזה. דוגמה, אופציה מגניבה נוספת, ככה פיצ'ר נחמד, זה אם אתם עובדים עם ספקים חיצוניים, לקוחות חיצוניים, שמספקים לכם נתונים בצורת קבצים, אז בארכיטקטורה הזאת של OneLake אני יכול אפילו לתחקר, קודם כל אני יכול לתחקר נתונים שהם קרוס דומיין, זאת אומרת טבלת הלקוחות שראינו קודם, אני יכול לשתף בין דומיינים וביזנס אריה שונים, זאת אומרת פייננס עם קסטומר, CRM וכו', וכמובן אני יכול להביא גם נתונים חיצוניים, זאת אומרת אם יש לי ספק שזורק לי נתונים בעננים, במקומות אחרים, אני יכול לתחקר אותם מבלי להעתיק אותם בכלל אליי, זה איזשהו פיצ'ר מאוד מאוד מעניין ונחמד שיש לארכיטקטורה הזאת של OneLake. רגע טל, לפני שתתקדם לדמו השני, יש פה איזושהי שאלה, אני חושבת בהתקדמות של הטבלאות, האם זה לא מה שיש האם זה לא מה שיש לא שמעתי את מקוטעת, האם זה לא מה שיש Power Query. נכון, query היום, השימוש בעצם בפאור קווירי הוא סוג של צעד אחד לפני הכניסה הזאת של העולם של הדאטה warehouse והלייקהאוס. פאור קווירי עדיין אין לו את אותן יכולות אנליטיות והן מבחינת כמות הנתונים והן הטרנספורמציה העסקית שאפשר לעשות בפאור קווירי היא יחסית מוגבלת, אבל בוא נראה רגע באמת בדמו הבא, רואים באמת בצורה נחמדה איך אפשר להשתמש את זה גם באקסל וגם בפאור קווירי. היום מהניסיון שלי פאור קווירי יותר משמש את היוזרים לטרנספורמציה ממש ב-last mile, זאת אומרת קודם כל מביאים את כל הנתונים לתוך הפאבריק, לתוך ה-OneLake, לא עושים שם את הנתונים, ממדלים מארגנים, ואם יש אנשים שרוצים לעשות עוד טרנספורמציה ככה ב-last mile, אז אנחנו עושים את זה בפאור קווירי או בכלים אחרים. מי ששאל נשמח להרחיב אחרי זה ככה בהמשך. יש פשוט היום כלים שהם בגלל שאנחנו עוברים יותר ויותר לווב, אז הכלים ככה יותר ידידותיים מהפאור קווירי הסטנדרטי שיש באקסל. אז הדמו הבא, זה אני רוצה להראות רגע דוגמה של once בנינו שנייה את התשתית והקמנו את הכל והבאנו את כל הנתונים, מה ה-added value ואיפה זה פוגש את האנשים ואת האנשי פייננס באמת ב-last mile, כי בסוף ממה שראינו וממה שאני מכיר מהעולמות האלה של דאטה warehouse, זה לא משהו, לא המצאתי את זה, אוקיי? זה קיים שנים על גבי שנים, אבל בסוף תמיד אחרי כל בניית התשתית אנשים היו חוזרים לאקסל שלהם. אז אני רוצה להראות פה דוגמה של איך אנחנו יכולים לפתור את הבעיה הזאת של ה-last mile. אוקיי, אז שימו לב, רק לצורך הדוגמה, כרגע אנחנו רואים את אותו פורמט בדיוק, כרגע הוא פשוט בתוך Teams, אוקיי? יש embedding שהוא בתוך Teams, בגלל זה סגול למעלה. ואני יכול לעבוד עם הצוות שלי בתוך זה. With vNext, we deliver data and insights one click away, everywhere decisions are made and work gets done. אני קצת מריץ קדימה, אני לא רוצה לחרוג מאוד בזמן. First, I can easily find and open all the reports I have access to right here in Teams. I have all the same powerful and easy to use slice and dice זה הדשבורד שמפותח בפאור בי איי, הפיצ'ר פה שאנחנו רואים אותו embedding בתוך Teams.
I can יכול easily להתכתב עם embed הצוות, זה מה reports שאנחנו right רואים. inside of the channels where my team already works. For example, with this report added to the channel where our sales team collaborates, let me ask Amir a quick question about the data in the report. Immediately he can respond so we can get work done without ever needing to switch context. We can even embed interactive reports inside of meetings so that you can ensure data is on the agenda and easy to discover for everyone every time we meet. Next, in the Teams Data אוקיי, Hub, שימו לב עכשיו אנחנו בעצם רואים את הדאטה סט מאחורה, זאת אומרת אנחנו מחוברים ל-OneLake, ושימו לב עכשיו מורידים בעצם אקסל שמחובר לזה, שימו לב על מה היא לוחצת. And quickly get started building my own analysis connected directly to the data. Best of all, with one click, I can get Excel connected directly to the data for self-service. And now in just a few clicks, I can... אוקיי, אז עכשיו האקסל הזה בעצם מחובר, כל שינוי שיבוצע במערכת ERP או בסמנטיק או ב-OneLake בעצם משתקף אוטומטית פה באקסל. אני לא צריך להוריד את האקסל ידני. אתם הפכנו את האקסל להיות חי ונושם. Finally, discovering and connecting to any additional VNet. אוקיי, אין פה כבר מן הסתם לא יהיו פערים של תזמון, מתי הורדתי את האקסל, כולם מרועננים על אותם הנתונים. ועכשיו סיימתי עם הנתונים, סיימתי, בוא נגיד עבדתי באקסל, עכשיו אני רוצה להציג את זה להנהלה, זה די מתכתב למה שהילה הראתה בהתחלה. אני עכשיו בתוך פאורפוינט, וגם פה. אין כבר ניהול גרסאות, זה השורה התחתונה, אוקיי? אנחנו עכשיו בעצם מצרפים ממש לתוך פאורפוינט אימבדים את הדוח שלנו עם פונקציונליות מלאה, אוקיי? זה לא סקרינשוט, זה לא שום דבר. אני יכול לסנן ולשחק את הדשבורד בישיבות בורד שלי. אני רוצה רגע לחדד פה, כאילו למי שככה רגע לא הבין, מה שבעצם טל מראה לנו זה מבחינתי שוס, כי כביכול הוא בעצם מחבר מסכים מתוך ה-BI ישירות לתוך מצגת או ישירות לתוך האקסל שזה הפיבוט שראינו, והם הופכים להיות קבצים חיים ונושמים. זאת אומרת, התעדכנה לי עוד עסקה, אני פותחת את המצגת הזאת, זה משתקף לי פה כבר בתוך הסלייד שאני רואה, זה כבר לא פרינט של תמונה, זה ממש ייבוא של מסך מתוך ה-BI לתוך המצגת. זה מקום שאנחנו כאנשי כספים או FP&A אף פעם לא היינו בו, כשבעצם המצגת שלי חיה, אין יותר קונטרול C, קונטרול פייסט לינק, זה פשוט לינק. בעיניי זה משגע. תודה רבה. אוקיי, שימו לב, באמת בפונקציונליות מלאה, יש לי סלייסרים, פילטרים, הכל חי פה, זאת אומרת, אין לי כבר בוא נוציא את הנתונים מתוך המצגת ונדביק מתוך ה-ERP שלנו, מתוך ה-CRM, לתורך הצגה להנהלה, הבורד וכולי. עלתה ככה שאלה, אני אשמח לשאול אם יש עוד שאלות, ואז יש לנו סיכום, ואני סוגר את הפינה שהתחלנו עם ה-AI, כי הבטחתי בהתחלה. אז כן, יש פה שאלה, בחזרה לשקף עם הסקרין מה-BI, האם מי שאין לו הרשאות ל-BI יוכל עדיין לראות את הסקרין הזה? לא, בסוף בשביל לצרוך את כל הדבר הזה, בין אם זה ה-BI וכל מה שראינו, יש צורך ברישוי. נוכל לדבר על רישוי, זה רישוי הספציפית, בשביל לצרוך את הנתונים, צריך רישוי סטנדרטי של Power BI, זה סדר גודל של $14 לחודש למשתמש. רגע, לא הצלחתי להבין איך מחברים בין ה-BI ל-PowerPoint. אז אם אתה יכול רגע אולי לחדד את זה עוד פעם? בוודאי. אני אחפש את החלק הזה. אוקיי, אז תסתכלו תציתו אחרי הפגישה, אוקיי? מי שעובד ב-365 ומעודכן, זה פיצ'ר שיצא, הוא לא מהתקופה האחרונה, לא מהחודש חודשיים האחרונות, צריך להיות לו פה כפתור של Power BI,
ברגע שהוא מקליק על זה, נפתח לך פה חלון, Fully integrated ופה אתה מזין את הכתובת של Just a הדוח. few clicks, דוח I חייב can להיות get קיים. any of my reports directly into a PowerPoint והוא presentation. בעצם עושה אימבדינג Best של of הדוח all, הזה. this works seamlessly with PowerPoint features, הוא יודע, shapes and animations, הוא יודע, and is fully הוא יודע interactive איזה with דוחות יש presentation. לך הרשאה אליהם, כי הוא מחובר, אוקיי? הוא מחובר פה למעלה עם היוזר שלך, הוא בעצם מאפשר לך לראות ולצרוך את הדוח לפי הרשאות שיש לך. זאת אומרת שלדוגמה, גם אם נתנו עכשיו הרשאה על גבי הדוח הזה, שפטריק לדוגמה, שזה היוזר שנמצא פה, אין לו הרשאה לראות את כל העסקאות האלה, אז הדוח יעלה באימבדינג של הפאורפוינט גם ללא זה. אוקיי? זה פשוט צריך לזכור שזה אובייקט שהוא בתוך הפאורפוינט. זה הטריק. אוקיי, אם יש לכם עוד שאלות אז תכתבו לנו ב-Q&A. נראה לי שכך קודם לסיכום, כרגע אין עוד שאלות. סגור, אז נעשה רגע סיכום. אמרנו שפאבריק בעצם נותן לנו פלטפורמת אנליטיקה כוללת, דואג לנו להכל, הוא דואג גם ל-ETL, גם ל-Warehouse, גם ל-BI, גם ל-Last Mile, הוא מאפשר לנו לעבוד בצורה של Lakehouse, Centric and Open, שזה גם ב-SQL, גם ב-Excel, גם ב-Python, על אותם הנתונים, זאת אומרת יש לנו קופי עותק אחד בלבד, הוא פותר לנו את בעיית ה-Last Mile, זאת אומרת שבסוף הבן אדם בשורה התחתונה יכול לנצל את זה, וזה לא רק איזשהו משהו שאני מייצא ממנו נתונים ועובד באקסל. והוא AI powered and AI ready, דיברנו על זה בהתחלה ואמרנו שהתשתית של כל עולם ה-AI בעצם תלויה בנתונים. אני רוצה להראות לכם, זה אני צריך דוגמה בלייב, כי יהיה לי קצת קשה עם הקלטות, אבל לפני הפגישה שלנו מה שעשיתי זה בעצם נכנסתי, אני כרגע בקו-פיילוט שלי, אוקיי? אני בקו-וורק, אני אוהב לעבוד עם קלוד, והכנתי דוגמה, אוקיי? אני יכול להתחבר, שנייה בקצרה, אני יכול להתחבר לפאבריק שלי, הנה זה פה, דרך קו-פיילוט, דרך קו-וורק יותר נכון, אני מסמן את זה, אני עושה קצת sign in, נכנסתי, ושימו לב שאני יכול לתשאל אותו, אוקיי? אז שאלתי אותו לאיזה גישה, לאיזה מודלים יש לך, אז הוא אמר לי אלה כל המודלים שיש לי אליהם גישה, אוקיי? ואמרתי לו לאחר מכן, תעשה לי בבקשה, תכין לי בבקשה תחזית, בחרתי את המודל הזה, את מודל שילוח עמית לוגיסטיקה, ואמרתי לו תכין לי בבקשה revenue analysis, נתתי משהו גנרי, אני כמובן יכול לתת לו פרומפט יותר ממוקד, הוא ישב, חשב, והוא הכין לי, אוקיי? את האנליזה הזאת, אוקיי? וזה משהו שהיום יש לנו, התחום הזה מתקדם בקצב מטורף. זאת אומרת שגם אם אני אעביר את המצגת ואת הסשן הזה כל שבועיים, אני צריך להכין הכנה מוקדמת מראש, כי הדבר הזה מתקדם בקצב מאוד מאוד משמעותי, וזה מאפשר לנו לתחקר את הנתונים שלנו, שעוד פעם, לא אקסלים, לא דברים חיים שמתעדכנים באמצעות קוד, באמצעות פרומפט, סליחה. תודה. אם למישהו יש שאלות, בשמחה. לא, אני לא רואה שיש לנו עוד שאלות, אז ככה בואו נעשה סיכום. אז קודם כל תודה לאברה על באמת סדרת וובינרים, שאני עד היום ממשיכה לקבל מיילים ושאלות, וממש עוררה בעצם את הקהל, גם CFOs, FP&A, קונטרולרים, ממש לא מעט שאלות, הרבה התעניינויות. הרבה אנשים כאילו שרוצים לעשות איתנו סיור מוחות, אז מי שמכם רוצה בעצם לשמוע עוד על השירותים של אברה, אנחנו נשלח עם ההקלטה לינק חיבור לאברה, ואם אתם רוצים לעשות סיור מוחות על פייננס ו-AI, או צריכים תמיכה נקודתית של FP&A, אם זה עכשיו לתקופת התקציב שמתקרבת אלינו מאוד מאוד בצעדים הולכים וגדלים, או עכשיו בתקופת החופשות, וזה החלפה חופשת לידה, ומוזמנים ליצור קשר איתנו עם פס. תודה רבה, אני בסדרת וובינרים האלה השארתי את הידע שלי מאוד, גם הצוות שלי, אני מקווה שגם אתם השארתם את הידע, וגם הצוותים שלכם השאירו את הידע, ותישארו בלמידה, זה הכי הכי חשוב. תודה טל. תודה. יופי, יום טוב לכולם. ביי ביי.